שלום וברוכים הבאים לעוד סרטון, שזה חלק מהאתגר 30 ימים בנושא דיכאון וחרדה. היום אני רוצה לדבר על דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. הכוונה ניתוק. דה-פרסונליזציה זה בעצם ניתוק מעצמנו, מהפרסונליטי, ממי שאני, ודה-ריאליזציה זה ניתוק מהמציאות. מי שלא חווה את זה לא יבין לעולם את התחושה. זה כאילו אתה חי, אבל אתה לא מרגיש חי. אתה לא מרגיש כלום. הכל מאבד משמעות. אפילו המילים פתאום נשמעות מוזרות, כי גם להן אין משמעות. זה מרגיש כאילו אתה בתוך חלום, ואתה לא בטוח כבר שזו באמת המציאות. במצב של ניתוק לא מרגישים כלום. כשאני חוויתי את זה, תמיד הייתי אומרת לידיד שלי שהוא יכול למות לידי, ואני אבין שאני צריכה להיות עצובה, אבל אני לא ארגיש כלום. בדרך כלל, כשאנחנו נהיה עסוקים במשהו, אז אנחנו לא נרגיש את הניתוק. אבל במצבים שבהם אנחנו לא עושים כלום, המוח מתחיל לרוץ, והמחשבות ממלאות אותנו, ופתאום מגיע הניתוק. אז מה זה הניתוק הזה בעצם, וממה הוא נגרם? נגיד שהכוס זה אנחנו, והמים זה הלחצים והדאגות והאתגרים שאנחנו מתמודדים איתם. לדוגמה, צריך לשלם שכירות, צריך להספיק להוציא את הילד מהגן בזמן, צריך לסיים את הטפסים לעבודה, צריך להגיש עבודה ללימודים, ותוך כדי אנחנו מתמודדים עם כל הדברים האלה. לפעמים יש לנו עומס ואנחנו לא מספיקים להתמודד עם הכל, ואז אנחנו מרגישים כאילו אנחנו מאבדים שליטה על החיים שלנו, ואנחנו חווים התקף חרדה. אבל הדוגמאות שנתתי הן דוגמאות של לחצים מהחיים שאפשר להתמודד איתם. לפעמים אנחנו יכולים להוסיף לזה לחצים ופחדים שהם בראש שלנו, שיותר קשה להתמודד איתם. אז הכוס שלנו מתחילה שהיא כבר יותר מלאה מאנשים אחרים. זה יכול להיות פחד מלהיות לא טוב, פחד מזה שלא יאהבו אותי, פחד מלקבל התקף חרדה. אז הפחדים האלה תופסים לנו מקום בכוס. עכשיו נוסיף פחדים יומיומיים. תשלומי משכנתה, עבודה, בריאות. הכוס כבר כמעט מלאה. עכשיו נוסיף לחצים קטנים. מישהו צפר לי ברמזור. דפיקה בדלת כאשר לא הזמנתי אף אחד. שיחת טלפון מחברת האשראי. כל דבר הכי קטן גורם לחרדה. כשאנחנו במצב של חרדה או לחץ מאוד גבוה, הגוף מתכונן להתמודדות עם סכנה. הוא משחרר הרבה אדרנלין בגוף ומנווט אותו ואת האוויר שאנחנו מכניסים לגוף לאזורים שצריכים את זה כדי להתמודד עם הסכנה, כמו השרירים. ולעומת זאת, לאזורים אחרים לא נשלח מספיק חמצן באותו רגע, כי הם פחות חיוניים להתמודדות עם הסכנה. כשאנחנו נמצאים הרבה זמן במצב של לחץ על גבול החרדה, הגוף מבין שהוא לא יכול לשרוד בצורה כזו, ולכן הוא מייצר ניתוק, כדי להוריד את התחושה של החרדה, ושהוא יוכל להמשיך להתקיים ברמה הבסיסית. יכול להיות שאתם עדיין תרגישו התקפי חרדה, אבל הרבה פחות ממה שהיה קודם, כי במקום זה אתם תרגישו את הניתוק. אז איך אפשר לפתור את הניתוקים האלה? על ידי טיפול בחרדה. ברגע שנטפל בחרדה ונהיה מאוזנים למשך תקופה ממושכת, הגוף יבין שהוא לא צריך יותר להפעיל את מערכת החירום הזו, והוא יכול לחזור למצב תקין. העיסוק בניתוק והפחד מהניתוק והניסיון להבין מה קורה לי, מוסיף ללחצים ולחרדה שכבר נמצאים בסף מאוד גבוה וגורמים לניתוק, כמו ביצה ותרנגולת. אז במקום להתעסק בניתוק ולחשוב על הניתוק, מקדו את המחשבה שלכם בדברים אחרים שיותר מעניינים אתכם. אני יודעת שאתם לא מרגישים כלום, והתחושה היא ששום דבר לא מעניין אתכם וחסר משמעות. אבל יש בוודאות משהו אחד, אפילו קטנטן, שכן עושה לכם טוב. אז תמצאו אותו, ואיכשהו הוא קשור לחרדה שלכם. אז כתבו לי בתגובות מה אתם חושבים. תנו לייק ותעשו שיתוף, וניפגש בסרטון הבא. ביי!